הודח, הלך הביתה, החתים טופס טיולים, יצא לחפשש. גזרו לו את החוגר, עשו לו אל אור הזריה, הוא עלה לדרגת דן מרידור לאחר לכתו. למה? למה בעצם? שר ביטחון משה יעלון, שדיבר מול בכירי מערכת הביטחון, מעודד את קציני צה"ל לומר את אשר על ליבם. תמשיכו לומר את אשר על ליבכם. עשו זאת גם אם הדברים אינם חלק מהזרם המרכזי, ואף אם הם חולקים על רעיונות והעמדות שהפיקוד הבכיר או הדרג המדיני ימצאו. איי, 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 איזה טעות. לקרוא לקציני צה"ל לומר את אשר על ליבם? אז שכחת מי הייתה קצינה בצה"ל? שר הביטחון התבלבל באמירה שלו, נקודה. ואני מצפה, אם שר הביטחון רוצה לתקוף אותי... מה, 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 מה פתאום ששר הביטחון יעז לתקוף אותה? הוא ואיזה צבא? צבא של שמאלנים? שאומרים שלא צריך לרוקן מחסנית ילדה בת 13 אלא אם חייבים? שלא יורים בבן אדם ששוכב על הרצפה מנוטרל גם אם הוא מחבל? שמדברים על ערכים ונגד גזענות ואלימות ופשיזם? ונגיד שהם ירצו לתקוף אותך, מירי, איך הם יצליחו לאתר אותך כשאת בבגדי הסוואה? היי, היי, את נראתה טוב? ממש נראה טוב. מה, מירי פלורק? אני חושבת שהיא באמת רשמה. היא נראתה מעולה. היא גם מאוד משקולה. אין מה לעשות, צריך להגיד את האמת. היא נראתה טוב. דרך אגב, היא רצתה, דרך אגב, שהיא עלתה לשטיח אדום. התכנון המקורי היה לנפנף בדגל ישראל כמו שהיא אוהבת. אבל השמלה הייתה כל כך צמודה שהיא לא הצליחה להרים את הידיים. היא לא רק נראתה מעולה, היא גם באמת מאוד מזכירה את אנג'לינה ג'ולי, גם היא אוספת שחורים שאף אחד לא רוצה אותם, ומוצאת להם בית חם בגלגלץ. היא הראשונה שהצליחה להיות בו זמנית גם שיק וגם שוק. סיימנו עם ביקורת אופנה? תקשיבו לי, נוצר מצב מוזר, המפלגות שבשלטון הן כל כך קיצוניות שקציני צה"ל צריכים לאזן אותן, לשמור על הדמוקרטיה שלנו, ועכשיו בכלל נגמרו הימים שהם יכולים להגיד מה שהם רוצים. עכשיו הרמטכ"ל צריך לזכור. או שאתה מיישר קו עם הממשלה, או שאתה מת. זה הכל. ברור עכשיו. אני שומע, תראה. אז אם המפקדים רוצים לחנך לערכים, הם לא יכולים לעשות את זה ככה כשכולם רואים, אבל הם יכולים ללכת על דוקטרינת הסודה לשתייה. תסביר? אני אסביר. לצבא הרי יש לי תא על כל אחד מאיתנו מגיל 18 עד גיל 21. כמו שהם דוחפים לנו סודה לשתייה לאוכל כשאף אחד לא שם לב, ככה הם יכולים להחדיר לחברה שלנו דמוקרטיה, כדי שלא נהיה חרמנים. בואו, אנחנו נעזור. איך צה"ל יכול להנחיל לחיילים בסתר, בשושו, ערכים הומניים, ליברליים, מודרניים? תראו, בניווטים מהיום, בסוף צריך למצוא גם את הנ"צ וגם את האני האמיתי שלך. בחיל הים יפסיקו להגיש טונה כדי לא לפגוע ברגשות של אחי דולפין. אני גם חשבתי, תראה, 3 שנים זה המון זמן בצבא, ואתה יכול להשפיע על החיילים בצורה אמיתית. זאת אומרת, אתה יכול להכריח, נגיד, את החיילים בבסיסים לעשות כל יום יוגה. עכשיו, לא רק שתהיה הצבא הכי מוסרי בעולם, אתה תהיה גם הצבא הכי גמיש בעולם. אז לקבלת המפקד, המסדר יעבור לכלב מיילל. מעל הזה. אפשר הלימונים. אז כן, אז בזמן שחצי קורס בסימולטור טיסה, החצי השני באותה סימולציה, אבל מהצד של המשפחה בעזה. אני אגיד לך עוד דבר. אם חיילים שואלים, ה-F ב-F-16 זה מפרידום. בקורס מפקדי חי"ר, אני רוצה לשמוע את המפקד אומר, זאת לא פצצת מרגמה ולא כוסית מרגמה, זאת אישה עצמאית משוחררת ובטוחה בעצמה מרגמה. המכהנת, לא בדימוס. תגידי, כמה דליים של מים שפכו עלייך בצילומים? לא נורא, שילמו על זה בסדר. הייתה תפילת גוף? מה קרה שם? לא נורא. קצת מים, לא הרג אף אחד. תלוי, רפול לא חושב. לא חושב. אני רק אומר. לא בעד או לא אוהב, אני רק מאמין. יש שאלה, תדע לך, אבל שגם נגיד אפשר להעביר בכלל כל המסרים בשלטים, בבסיסים, יש הרי כל הבסיס מלא שלטים. זה חייל שפר הופעתך, אז אפשר מסר טיפה יותר רך לחיילים, חייל התמוש. המנהג הזה של זובור, שלוקחים חייל צעיר ושופכים עליו מים וקמח וביצים, זה יכול להיות לא נעים. מהיום תהיה בצה"ל אפשרות לזובור ללא גלוטן. חיילת, כולנו יודעים שכמה שתתאמצי, לא תצליחי לשפר את הופעתך, נכון? אז הנה, במקום זה, הופעה של אחינועם מיני. שלום, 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 שלום.
בצה"ל יחנכו לערכים של שקיפות ופתיחות, לכן מעכשיו בוואטסאפ של פלסטינים מתווסף וי שלישי, שמסמן מתי גם החייל מ-8200 קרה כבר. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. אבל גם עכשיו צריך להגיד לחיילים מ-8200, ילמדו אותם לא רק להזין, אלא גם באמת להקשיב. כדי להעביר את המסר של חשיבות הדמוקרטיה ויציבות השלטון, חניך תורן יבחר לקדנציה של 4 שנים. אני אומרת, צריך לשנות את שמות הקוד שמשתמשים בהם בקשר לדברים יותר מודרניים. אתם יודעים להגיד חייל, במקום גפרור, לקרוא לזה אינדיבידואל. חיילת, במקום חצאית, הכי יפה כשנוח לך. חייל אויב, במקום מלוכלך, ג'יפוש. מה זה השם הזה חצאית? באמת אני אומרת. נשים, אנחנו פה רוב נשים. מה זה השם הזה חצאית? איך הגיעו לקרוא לחיילת בקשר חצאית? איך הגיעו למצב הזה? כאילו, הם ישבו באיזה ישיבה, ומישהו אמר, בוא נקרא לה כוס. מה פתאום? כוס זה סקסיסטי, מה אתה משתמע? חצאית, חצאית זה טוב. זה מספיק, הנקודה ברורה, המצב הזה שבו הקואליציה שלנו רק מקצינה, וקציני הצבא שלנו הם אלה שצריכים לשמור על הדמוקרטיה, הוא לא הגיוני. אנחנו במדינה מתוקנת, זה לא שלטון חונטות בדרום אמריקה. אי אפשר גם קבע וגם דרום אמריקה.